יהודי אתיופיה. מאות שנים גרים יהודים באתיופיה. לפי המסורת של היהודים באתיופיה, היהודים הראשונים באו לשם לפני יותר מ3,000 שנה עם מלכת שבא. לפי המסורת הזאת, מלכת שבא היא האישה של שלמה המלך. התיירים הראשונים מאירופה באו לבקר את יהודי אתיופיה לפני 200 שנה. מאז יודעים על החיים היהודיים שם. היהודים גרים בכפרים קטנים בהרים ליד המדבר. הם מדברים בשפה שמית אמהרית ומתפללים בשפה העתיקה געז. אין הרבה יהודים בערים הגדולות. בכפרים עובדים היהודים בחקלאות. בכל כפר יש בית כנסת עם ספר תורה. היהודים מתפללים בבית הכנסת, קוראים בתורה בשבת, צמים ביום כיפור ושומרים על החגים היהודיים. הם לומדים מספרים של רבנים בשפת הגעז, כמו למשל הספר של אבא אליהו. עד 1984 לא באו הרבה יהודים אתיופים לארץ, אבל הם תמיד שרו באהבה על ירושלים ועל ארץ ישראל. במבצע משה 1984 עד 1985 ובמבצע שלמה ב-1991 באו לישראל 22,000 יהודים מאתיופיה. במבצע משה הם באו למדבר בסודן בדרך קשה מאוד, ומשם טסו לישראל. הרבה ילדים באו בלי הורים, נשים בלי בעלים ובעלים בלי נשים. במבצע שלמה באו היהודים למחנות גדולים ליד אדיס אבבה. הם גרו שם עד מאי 1991, ואז הם טסו לישראל במטוסים מיוחדים של אל על. הם באו לישראל, ארץ התנ"ך, ארץ החלומות. פה הם מחפשים דרך חדשה. הם לומדים עברית, עובדים קשה, מסבירים את היהדות של היהודים באתיופיה, ורוצים להיות ישראלים, להרגיש בבית.